היי חברים! היום אנחנו נגלה את החדשות הכי חמות בבינה מלאכותית שקרו השבוע. ואם בא לכם לדעת על עוד שימושים פרקטיים בבינה מלאכותית שיעזרו לכם בתכלס ביום יום, תעקבו אחריי ביוטיוב. אז ככה. מחקר חדש של Nature Medicine מצא כי שילוב בינה מלאכותית בבדיקות ממוגרפיה שיפר את דיוק האבחון ב-17.6%. המערכת מזהה מקרים מוקדמים ומקצרת את זמני האבחון, מה שיכול להפחית טעויות אנוש ולהציל חיים. ומה קורה בעולם הביטוח? חברות כמו AXA משתמשות בבינה מלאכותית לניתוח תביעות ביטוח תוך שניות, שזה נותן חיסכון של 40% בזמן ותפעול יעיל יותר. טכנולוגיית RAG משנה את הדרך שבה עסקים משתמשים במידע ארגוני. מדובר בטכנולוגיה חכמה שמסוגלת לשלוף מידע ממאגרי נתונים ארגוניים ולנסח תשובות מדויקות בשפה טבעית. לדוגמה, במוקדי שירות לקוחות, עובד חדש שואל על נהלים מורכבים והמערכת שולפת את המידע הרלוונטי ומספקת תשובה ברורה ומעודכנת. איי, נתראה בסרטון הבא.